אז כותרת חירות ממלאך המוות. ועתה, אחר כל המבואר, מצאנו פתח להבין את דברי חז"ל על היכנם, במה שדרשו חרות על הלוחות, אל תקרא חרות, אלא חרות, שנעשה חרות ממלאך המוות. כי נתבאר במאמר מתן תורה וערבות, אשר בטרם מתן תורה, קיבלו עליהם לבטל כל קניין פרטי בשיעור המתבטא במילות ממלכת כהנים. ואת המטרה של הבריאה כולה, דהיינו, להידבק בו בהשוואת הצורה אליו יתברך, כמו שהוא יתברך, משפיע ואינו מקבל, כן יהיו המה משפיעים ולא מקבלים, שהוא דרגה האחרונה של דבקות, המתבטא במילים גוי קדוש, כמו שמתואר בסוף מאמר הערבות. וכבר הבטיחה לידי הכרה שעיקר עצמותו של האדם, דהיינו האנוכיות שלו, המוגדר ברצון לקבל אינו אלא חצי דבר ואין לו זכות קיום זולת בהתלבשו באיזו תמונה של קניין או תקווה של קניין כי אז נשתלם עניינו שייתכן לקרותו בשם עצמות האדם ולא זולת. נמצא אשר בני ישראל שזכו לתכלית הדבקות במעמד הקדוש, היה כלי קבלה שלהם בהתרוקנות גמורה מכל קניינים שבעולם, והיו דבוקים בו בהשוואת הצורה שמשמעותה שלא היה להם שום רצון של קניין לעצמם. אלא רק בשיעור של השפעת נחת רוח שיוצרם ייהנה מהם. וכיוון שהרצון לקבל שלהם התלבש בתמונה של קניין הזה, הרי התלבש בה והתחבר עימה לעצמות אחד שלם, אם כן, ודאי שנעשו בני חורין ממלאך המוות. כי המוות בהכרח הוא בחינת היעדר ושלילת הקיום של דבר מה. וזהו ייתכן בעוד שיש איזה ניצוץ הרוצה להתקיים לקניינו עצמו. ייתכן לומר עליו שהניצוץ הזה אינו מתקיים כי נעדר ומת. מה שאין כן, אם לא נמצא באדם שום ניצוץ כזה, אלא כל ניצוצי עצמותו מתלבשים בהשפעת נחת רוח ליוצרם, וזהו לא נעדר ולא מת. כי אפילו כשהגוף מתבטל, אינו מתבטל אלא מבחינת קבלה עצמית שהרצון לקבל מלובש בה ואין לו זכות הוויה זולתה, כנ"ל. אולם כשבעל לכוונה של הבריאה והשם יתברך, יש לו נחת רוח ממנו שנעשה רצונו, נמצא העצמות של האדם שמתלבש בנחת רוחו יתברך הזה וזוכה לנצחיות גמורה כמוהו יתברך ונמצא שזכה לחירות ממלאך המוות. בזה שכתוב במדרש חירות ממלאך המוות ובמשנה חרות על הלוחות אל תקרא חרות אלא חירות שאין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתלמוד תורה.